נכנס וلا... אל תפריע לי. סליחה, אל תפריע לי. אני לא מפריע. תוריד את היד. תוריד את היד. אתה לוחץ עליי, הנה המסע. אבל תראה לנו לעבוד, אומרים לך 1000 פעם. לא הפרעתי, זה הבעיה לא איתי בכלל, הנה בבחור השני, מה אתה רוצה? תלך כבר! תלך, תביא לי ברית! תלך! זוז כבר לשם! זוז כבר לשם! אני לא יוצא עכשיו! אני לא רוצה לצאת, תביא לי את הבלטים שלכם! כולכם מצולמים. מצולמים, אין בעיה. מצולמים. אני לא יוצא מפה!